וגם תשתף את הבית, את הכל שזה יעזור לך. יאללה! היי! תשתה עכשיו, זה יגביר לך את הכסף. בוא נעמיד את האפס. יאללה, תן הכל בביט, הכל בביט! הכל בביט! יאללה, הכל בביט! סיים! יאללה, סיים! יאללה, שתה! אתה לא אמור לענות מה הנקניקייה! אתה לא אמור לענות מה הנקניקייה! איתי, תאכל לאט! טוב איזה! עמיתי, תן לו! יאללה! יאללה, היי, נו, אתה מוביל! תשתה, נעשה את הזמן! אחי! עמיתי, הוא שותה, תנצל את זה, הוא שותה! יאללה, היי! גיא, למה אתה מפריע לו, גיא? לא, אבל אתה מצחיק טוב. יאללה, היי, יאללה! אמיתי! תשתה עכשיו, שתי שלוקים! תגמור את הקולה! תגמור אותה! יאללה, תבלע, נו! אמיתי, תקנו את הכסף, אמיתי. יאללה, זה לא ביס, תבלע. יאללה, איתי, יאללה! התחרות צמודה! יאללה, ביס אחרון! סחוף את זה! חיים, סחוף את זה! ביס אחרון, נו! כן, הוא דפוק. יאללה, תבלע אחרון! וואו, כן! תבלע כבר! יאללה! יאללה, אמיתי, נו. יאללה, תקיעו, אני רוצה... נו! אמיתי, יש לך אמיתי. יאללה, תוק שחד! I'm sit down! Yes!